לחגיגה המיוחדת הזאת, ובגלל שאני לא רוצה להאריך, אז אני אגיד בקצרה. תשנ"ט, שומעים? בתשנ"ט המפעל הזה התחיל. וכל כך למה? אחד מהחבורה היה רבי אברהם זלקין, ורצינו בצוות לעשות מה שאנחנו יכולים כדי לבטא את הרגשתנו כלפיו. ואז החלטנו לעשות שבת עיון באיזה מקום, ודאגנו מאוד שגם רבי אברהם יהיה איתנו, וזה היה המחנך למופת. היום, לצערנו, במצב הביטחוני של המדינה, יש הרבה שאומרים שזה עד כדי הקיומי של המדינה, אז קשה לגלגל את הדברים בצורה שמחה ב100%, אבל זה מתאים שרבי אברהם ישתתף איתנו, שיתף פעולה עם העניין, למרות שלא ידע שאנחנו מכתירים אותו בעטרת ניצחון. מכללת ליפשיץ הייתה הבית שבו, ואני מברך את דוקטור יאיר ברקאי שהיה המנהל האחרון של המכללה, אבל הרגשנו שצריך לתת ביטוי לראשוניות ולמה שהמכללה הזאת הייתה בתחילה בזמנו של הראם ליפשיץ וכן. אז הרב קוק, ראיה קוק, זכר צדיק לברכה, ביקר במקום בשנים הראשונות, והוא טבע מטבע שלא זנחנו אותה. המטבע שהוא טבע זה, במוסד הזה ישנה מזיגה בין קודש וחול, לומדים כאן תורה שבכתב ותורה שבעל פה, ולומדים חלק מהמדעים שנדרשים לעולם בצורה של חול, היא משום שאותם ציווה השם אלוהינו אתכם חוקים ומשפטים, לעשותכם אותם כאשר ציוונו השם אלוהים ללמוד וללמד, לשמור, לעשות ולקיים. זה קיבל את מקומו בתפאורה של הקירות במכללה, כשראינו איזה מזיגה. המילה מזיגה אנחנו מכירים אותה בשימוש אחר, אבל המזיגה, הביטוי הזה שהוא השתמש בזה בהקשר, ירדנו לסוף דעתו ואמרנו שכל מי שמכשיר מורים בחינוך הדתי צריך לשים את זה לפניו. גם הרב בן ציון מאיר חי עוזיאל ביקר במקום וכתב במקום כדלהלן. יש שני כתובים ואני אקצר. הכתיבה המפורסמת מאוד שלו זה הצוואה. צוואה שלו הייתה משהו יוצא מהכלל, ואני אקרא לכם איזה משפט מהצוואה. שמרו מכל משמר את שלום העם ושלום המדינה והאמת והשלום אהבו. אבל זה היה 3 ימים לפני שנפטר. ואני הקטן זוכר ששמעתי את קולו ברדיו מקריא את צוואתו. במקום מה הוא כתב? הוא כתב ככה: ברגע ביקורי בבית המדרש של מורים מזרחי, כך הוא נקרא אז, הרגשתי בעצמי כי הנני נמצא בבית היוצר לנשמת האומה. רב ראשי אחד מזיגה ורב ראשי אחר בית היוצר, קיבלנו אור ירוק או אור שכך צריך להכשיר מורים בחינוך הדתי בישראל. מקווה שלא הערכתי מדי, אבל כשדוקטור זלקין הרגיש אחרי כמה שנים שהוא רואה
כל שנה חוזרים ועושים טקס ומכתירים מחנך למופת בחינוך הדתי או בחוץ לארץ. אז הוא כתב לי מכתב אישי, ואני מתבייש לקרוא אותו, אבל אני אקרא כמה משפטים בודדים. הוא כתב לי כך: זכרתי אף את המפעל היפה של הענקת התואר מחנך למופת, שיזמת לאחד מחברי המכללה בכל שנה, ואף כיבדתני בתואר זה במועצה הפדגוגית של המכללה ובבילוי המשותף של המכללה בשבת המתאימה. זה רק בדיעבד הוא הרגיש שזה מה שהתכוונו לעשות. מהדברים האלה אני רוצה לעבור ולהזמין הזמנת היה לכם. אז אתם יודעים שהרב קלמן בר נמצא איתנו, והפתיחה בדברי תורה לא נותנים ליהודי פשוט כמוני. הרב, בבקשה. לפני כן, אנחנו חוגגים עם בנימין כהן, בנימין בהגון. מישהו נתן לי פתק, והוא אומר שאחד היה הרב בנימין בהגון, ראש מכללת תלפיות לחינוך, לכו תעשו מתמטיקה, זה 2122, וזה שווה, יצחק ישראל יקרא את מה שהוא כתב. לא, תקרא. תקרא. הנה, יצחק ישראלי הוא היוצר, 2122 זה בעל אות המחנך למופת ביום י"ג באלול תשפ"ד. בבקשה. תבדוק את זה עד שהרב יסיים, תבדוק. פשוט מכובדיי כולם, האמת שבאמת כולם פה, כולם מכובדים, איש על לחסוך לחתן השמחה שלנו, בני, כדי אי אפשר שיהיה חתן בלי שיהיה כלה, אז זה ברור. אני רוצה לומר, יעקב הזהיר אותי לעשות את זה בקיצור, אז יעקב שלי, אני מפחד, חושש. לא חוזר בי. לא חוזר, בסדר. אז אני אעשה את זה בקצירת האומר. האמת שכשמדברים על פרס אות המחנך למופת, מה שפרופסור עדני אמר, אני חושב שיש בזה מבחינתי שתי מטרות. קודם כל, הוקרה על פעילות ענפה וברוכה ורבת עשייה שתכף נדבר, ועל הפעילות הזאת מגיע פרס וכולנו משתתפים ושמחים בשמחה של האחר, של השני, שמחתו זה שמחתנו. אבל יש בה עוד דבר, אולי עליה אני רוצה עוד יותר לדבר. למה הוא זכה? על מה? אנחנו יכולים ללמוד מכך על מה אנחנו כל אחד ואחד יכולים לאמץ, כל אחד בשטח שלו, בשטח החינוך. ואני חושב שזה אולי אפילו עוד יותר חשוב שאנחנו נאמץ. אז אני אגיד לך קודם כל מה אני אימצתי, אמנם זה היה לא בשדה החינוך. באופן אישי, כבר אני לא צעיר לימים, הייתי בהרבה מוסדות, בהרבה מקומות, הגעתי לתלפיות כבר 24 שנה, בערך 25 שנים, והתאהבתי פה בדבר מסוים, אווירה כל כך נעימה, כל כך באחדות, אווירה שאין לתאר אותה. זה לא נמצא כל כך במקומות אחרים. כל מקום עבודה, אווירה טובה היא חשובה. בוודאי ובוודאי במקום חינוך, שזה פשוט הבית היוצר, התשתית שאפשר לחנך כאשר יש אווירה רגועה ואווירה נעימה. והאווירה הנעימה הזאת, בני, זה בא מרוח המפקד. הרוח זה, אתה משרה את האווירה הזאת. כל כך סבלנות, כל כך אחד לשני, כל כך הקשבה. אני אגיד לך את האמת, הדבר הראשון שהגעתי לרבנות בנתניה, היה שם בוקה ומבולקה. הדבר החשוב שהיה לי בדיוק לאמץ את הדבר הזה ולהשרות אווירה שתהיה אווירה נעימה. וזה בית יוצר וזה אבן שואבת.
כן, וזה היה אבן השואבת, זו הייתה לי מטרה הרבה עוד לפני שהתחלתי לעשות כל עשייה, לעשות אווירה, שתהיה אווירה נעימה, לא איש את רעהו בלעו. ואת זה למדתי ממך, ובאמת, אני אומר את זה בכנות, זה היה חשוב לי עד מאוד. והשרת פה באווירה ממש, אחים ואחיות. אני מסתכל, כולם באמת, אני אומר לך, אווירה טובה, אווירה נעימה, ופשוט אדיר, עצום. אבל ראיתי פה עוד דבר. הגמרא אומרת, הדיחו את רבן גמליאל על הנשיאות, בגלל רבי יהושע, הוא העניש אותו, העמיד אותו בפינה, אפילו היום אין כזה דבר. ואז רבן גמליאל הולך לפייס את רבי יהושע. והוא, רבן גמליאל אומר, אתה יודע, הכתלים שהם שחורים פה, בעיקר שפחמי אתה, כנראה אין לך הרבה פרנסה וכולי. ורבי יהושע עונה לו תשובה מאוד מעניינת, שני משפטים. האחד הוא אומר לו, אוי לה לספינה שאתה קברניתה. והוא ממשיך ואומר, אוי לו לדור שאתה פרנסו. אז זה שני המשפטים, הרי דברי חז"ל הם, אנחנו מדברים פה על דברים של תנאים, מה הם באים להגיד שני המשפטים? הרב קוק בעיניה, הרב קוק כותב, מנהיג צריך להיות שני דברים. מנהיג, מנהל, קודם כל איש חזון, כמו קברניט של ספינה. הוא לא רק צריך להכיר כל אחד, אבל הוא צריך לדעת את היעד, לאן הוא רוצה להוביל. הוא צריך להוביל את הספינה לחוף מבטחים. הטייס מוביל את המטוס, צריך להנחית אותו, להמריא אותו, להנחית אותו בשלום. וכך אדם מנהיג, אדם צריך לדעת שיהיה לו חזון, לאן הוא רוצה להבין את המוסד, מה הוא רוצה לעשות איתו, ולאן הוא רוצה להגיע איתו, ואיזה מגמות הוא רוצה לעשות, ומה הוא רוצה לייצר, איך הוא רוצה, אבל זה לא מספיק. הרבה פעמים אנשים גדולים עם חזון, דווקא בגלל שהם אנשים גדולים, והם חושבים כל כך הרבה בגדול, הם שוכחים את הקטן, שוכחים את הפרט, שוכחים את האנשים הקטנים, ולא רואים שהעדר מורכב מגדעים, גדעים, גדעים. דור צריך גם פרנס, פרנס זה מלשון פרנסה, פרנסה זה משהו אישי לכל אחד ואחד. אני חייב לומר, אני כבר פה 20 וכמה שנים, ואני רואה את ההתרחבות שלה מכללה, במגמות שונות, בתארים שונים, בהרחבה כל כך גדולה, אין ספק שזה אתה, בני, שהסתכלת וראית, ומה עוד אפשר לייצר, ומה, ותכף נגיע, גם איך הגעת לכל הדברים הללו, באמת בחזון עצום. אבל זה דבר נפלא לראות. שכל תלמידה וכל סטודנטית וכל מרצה ומרצה ועובד מוצא אצלך דלת פתוחה. יש לך אוזן קשבת לכל אחד ואחד. זה פשוט נפלא. יחד עם החזון, יחד עם האיש הגדול, כן, אבל אתה לא שוכח את הפרט. אתה לא שוכח איך נוגעים באנשים. אתה לא שוכח להסתכל ולראות כל אחד ואחד זה עולם ומלואו. אנחנו לא מסתכלים רק על העדר, אנחנו מסתכלים על כל גדי וגדי. יש לך את זה בצורה הנפלאה. ואולי יש לך את זה גם, כי יש לך, אני מתכוון פה החזון, מהענווה, מהצניעות, מהיכולת, לא, אמרתי, לא, אתה כל הזמן שומע, קראנו השבת פרשת בן סורר, וכולם שואלים בן סורר, למה מגיע לו עונש כזה גדול? ובעלי המוסר היו אומרים, כמה פעמים חוזר הפועל איננו שומע, הוא לא מוכן לשמוע, הוא לא מוכן להטות אוזן, מי שלא מוכן להטות אוזן, מישהו לא מוכן להקשיב, אין לו שום יכולת שינוי, הוא נמצא בקונספציות מסוימות, ועם הקונספציות האלה הוא הולך. וכשאדם נמצא בקונספציות ואין לו שום יכולת, הוא לא ישנה שום דבר. בני, אתה ניחנת בכושר שמיעה אדיר, ענק, וכל אחד שבא אליך אתה שומע, וזה לא משנה מי האומר, תלוי מה הוא אומר, תלוי מה הוא מציע, ואם זה מציע וזו הצעה טובה, יאללה, הולכים על זה. ולכן המכללה מתקדמת והולכת עוד ועוד קדימה וקדימה וקדימה, הכל בזכות היכולת הענקית. וליווינו אתכם שעה קשה, ניסיון שאף יהודי שלא יעמוד בו, אתה וחיים. ניסיון של הנפילה של נועם, זה היה ניסיון כל כך קשה. אי אפשר היה לראות אותו, אי אפשר להאמין. את אותו הניסיון, את אותה נפילה של נועם. ויש כאלה שאחרי כזה דבר פשוט הולכים ונוחתים ושוקעים, וזהו, אתה לקחת את זה ומינפת את זה לעשייה כל כך חינוכית. על נועם, עם הנועם, זה נתן לך דרלים כל כך גדול, לעשות כל כך הרבה דברים, אימצת את זה, מינפת את זה לשדה חינוך. זה פשוט נפלא.
לראות איך לוקחים מהשכול הגדול, שאי אפשר לתאר, ולא שקעת בו, הפוך. עשית ממנו, אתה וחנה, עשייה ענקית, ברוכה, אני עומד ומשתומם בעיניי הכוחות הללו. כוחות ענקיים, כוחות עצומים. ואולי אני רוצה באמת לסיים, אבל אני רואה במכללה, ואני אומר את זה. המכללה, נכון, דאגת שיהיה תואר ראשון, דאגת שיהיה תואר שני, אבל דאגת יותר יתרה מכך להכל, שיצאו פה מחנכים, כי אתה ידעת שהתלמיד צריך להיות, חוץ מלעשר חמור נושא ספרים, אנחנו צריכים לעצב את הרוח של התלמיד, לעצב את האנשים. אנחנו מברכים על השם יוצר האדם, אבל אנחנו המורים, אנחנו באמת יוצרי האדם, אנחנו יוצרים אותו. שלמה המלך אומר, עיר פרא אדם ייוולד. אתם יודעים, קראנו פרשת שבוע, בן צורר ומורה, אבל חז"ל אומרים, לא היה ולא עתיד להיות. לא, אין כזה דבר. למה לא היה? למה לא יכול להיות? והתשובה, כי בן אדם, אם אתה מנווט אותו, אתה מדריך אותו, אתה מנחה אותו, הוא יצא בסדר. אם הוא לא יצא בסדר, זה הבעיה שלנו המורים, זה הבעיה שלנו ההורים. למה לא אימצנו אותו? למה לא הדרכנו אותו? למה לא לקחנו אותו למקומות הנכונים? אז אנחנו הבעיה. בן סורר לא היה, לא עתיד להיות. וכל כך תמיד היה חשוב לך להכניס את הערכים, להכניס את החינוך, ואתה מדבר על זה כמעט בכל שיחה שאתה מדבר. אנחנו לא רק מכללה אקדמית. קודם כל, אנחנו מחנכים, זה מרגלי בפומי שלך כל הזמן, ועל זה עבדת, ועל זה אתה משקיע, אני מצטט אותך, לאיך אנחנו מדריכים, מחנכים, מנווטים, ובעיקר יוצרים את האדם. מהר"ל אומר, למה האדם נקרא אדם? כי הוא בא מאדמה, כל בעל חי בא מאדמה, כך כתוב בתורה. אדם נקרא אדם בגלל שיש בו את התכונות של אדם, אדמה. אדמה יש בו פוטנציאל, אבל אם לא נעבוד על זה, כמו אדמה, תזרע, קוצים, דרדרים, שום דבר, אבל אם נאמץ אותה, היא תוציא פירות טובים. ואתה דאגת שהמורים שגדלים פה, הם ידעו לדאוג שיצאו פירות טובים, לא רק אנשים שהם רק יודעים של ידע, אלא באמת אנשים טובים. בני, אנחנו צריכים עוד הרבה מחנכים, מחנכים שיוצאים מתלפיות, רואים, מכירים בהם, ובעיקר בהם שהם זרע יוצאי תלפיות. אני מאחל לך, לחנה, שנים רבות, שנים טובות, עשייה גדולה, עשייה חינוכית, עליהם נאמר מצדיקי הרבים, חז"ל אומרים שזה הולך על העוסקים בחינוך, ככוכבים לעולם ועד. יעמדו לך באמת אותם הזכויות הגדולות שיש לך, אני מקנא בך. החוזה מלובלין אמר, שאם היה אומר את השכר של המלמדים, כולם היו עוזבים את כל המקצועות, כל ההייטקיסטים הזה, היו הולכים. שכר אני מתכוון לשם, ללמעלה. אני מקנא בשכר שלך, בשכר הגדול, אבל בינתיים תמשיך הלאה בעשייה ברוכה, מגיע לך את הפרס, ואנחנו רק לומדים את המילים שלך. תודה רבה. תודה רבה לרב קלמן. אני היססתי אם להוסיף כמה מילים, כי הזכרתי את רבי אברהם דוקטור זלקין, אבל בעקבות הרב קלמן אני עכשיו מעז. בשנת 1969 נפטר בנו בכורו של רבי אברהם זלקין, בניהו, ו6 שנים לאחר מכן יהודה מאיר, גם כן שניהם בתאונות דרכים. ואם צריך לחשוב על מחנך למופת שמתמודד עם שאלה כזאת, שזה לא רק שזה בלתי אפשרי, אלא צריך לתת לזה ביטוי שזה לא מוריד כהוא זה מהדמות של המחנך למופת, אלא אולי איפכא מסתברא. ורבי בני באגון, כפי שהזכיר כבר הרב קלמן, אנחנו רשמנו את זה אצלנו.
כמנהיג וכמנהל, הוא צלח בהצלחה את התהליכים המורכבים והמסובכים של האקדמיזציה שנדרשו על פי הנחיית המל"ג. אין ספק שהדברים האלה מתממשים בכל יום ובכל שעה, אחרת אתה נופל מהרגליים. היום אנחנו עדים לזה שמתמודדים עם השאלה איך נופלים ואיך קמים ואיך... יש מחנכים למופת שהם למופת לדוגמה. רבי אברהם היה ידוע בזה שכשהוא מלמד בכיתה, הקול הכי נמוך שנשמע בכיתה זה קולו, וכולם בדומיה שותים בצמא את דבריו. אנחנו מבקשים מיאיר דרמר לאות לגוון לנו את הטקס הזה, אתנחתא מוזיקלית, קראו לזה כאן בבקשה. Ada poseri silio mo sanura via gabita ta por tom so do fiknda une pana ue son escende a filito veuas jam benito ciao alleluia odiale bevolamim והוא חדש והוא צעיר וחי, הללויה. ומאדם את בנייניו מרבים. יום יום טורח ועמל, יום יום מרבים. אהללים חובה כנפם, עולה השם והוא עושה אותם מלך ושרה הללויה ושיישים עוד יעלה ובולעים והוא חדש והוא צעיר וחי הללויה הללויה ושיישים עוד יעלה ובולעים והוא חדש והוא צעיר וחי הללויה. תודה רבה יאיר. הנשיא שלנו כאן, פרופסור ישראל רוזנסון, לנו, חברי הוועדה, פרופסור אליאב שוחטמן ואנוכי, מכירים כותרת אחרת. המחנך למופת, תשע"ח. בבקשה. בחתום, תורה ולימודיי. אני היחידי שהתבקשתי פה להעריך, כולם... ערב טוב, ודאי חבריי בכל סדרות החברות והמכובדות. בני יקירי, בני הוא איש תורה, בקשתי לומר כמה מילים שקשורות לנבואתו של ישעיהו הנביא. למה בחרתי בנושא הזה דווקא, ומה זיקתו לימים חצי, שלושת רבעי טרופים אלו, נאמר אחר כך. אבל קודם כל כמה מילים לגבי הנושא עצמו, הנושא בטהרתו. נער הייתי וגם זקנתי. אני זוכר שלמדתי פעם ראשונה ספר ישעיהו, זה היה אז נדמה לי, למיטב זיכרוני בכיתה י'. המורים דאז בדידקטיקה, אני לא יודע אם הם היו מקבלים ציון משובח במיוחד, אבל הם היו אנשים
עם עוצמות, אנשים ראויים, אנשים עם שיעור קומה. אז הגענו לספר ישעיהו, והנה התברר שספר ישעיהו, נבואת ההקדשה של הנביא, שבה הוא עובר את התהליך הלא כל כך פרוצדורלי בין אדם מן השורה לבין נביא בישראל, אז היא בכלל בפרק ו'. ואז בליבי תהיתי, אז אם כך, אז מה כתוב בפרקים א' עד ה'? אם הסיפור מתחיל בעצם בפרק ו'. ושוב, זו תמימות של ילד, נער, שאני מודה באשמה, אהבתי תנ"ך. חשבתי לתומי שבטח מסופר על קורותיו עד אותו הרגע, משהו פה בסגנון של משה רבנו. מלידה ועד אותו רגע מקודש שבו הוא מקבל את הבשורה, ויאללה, צא לדרך, תתחיל לתקן את עם ישראל. אחר כך התברר שזה לא כך, ויש לזה סיבות כמובן. גדולי ישראל, גדולי הפרשנים, עסקו בשאלה הזאת, למה באמת ספר ישעיהו מתחיל בפרק ו', אבל כשאני דמיינתי כילד את קורותיו של ישעיהו עד לאותו רגע, אז חשבתי בליבי, אוקיי, אז מה הוא היה באמת קודם? חז"ל נתנו לזה פתרון מסוים מאוד מאוד חד, הם הכניסו אותו לאריסטוקרטיה, איש ממשפחת המלוכה. אני דמיינתי משהו אחר לגמרי, דמיינתי אותו עובר בשווקים, עובר בין הדוכנים, ומסתכל אם מישהו לא מחזיק איזה אבן משקל מזויפת, אם לא מרמה את אחד מעמך, עם איזה עבד אחד שם לא חוטף מכות. אחר כך הוא עשה שוטט שם, אני יודע, בפרבר היוקרתי, והסתכל על הווילות של כל הטייקונים והאוליגרכים, ואמר, וואו, זה עם ישראל. בקיצור, אני ראיתי לנגד עיניי, מה שאז המונח הזה לא היה קיים, אבל ראיתי לנגד עיניי מה שנקרא היום פעיל חברתי. ויש לישעיהו הרבה מה לומר בהקשרים הללו החברתיים. וטוב, אז איך אומרים, החלום נגמר וצריכים להתחיל ללמוד ספר ישעיהו. אמרתי בלבי, נו, הולך, מתמנה לנביא באופן רשמי באיזה טקס שאני יודע, מתנהל אי שם בשמי מרום בשחקים ובמלאכים ובני מרום וכולי וכולי, והוא נכנס לנבואה, ואוקיי, אבל אם זה בן אדם שקודם חשב איך הוא מתקן את האומה ואיך הוא מתקן את העולם ואיך הוא מוסיף טוב לעולם שהוא קודם עבר שם בין השווקים ומה שמרמים, אז איך משנים את המצב הזה? אז בוודאי תינתן לו עכשיו, סוף כל סוף, הנחיה ברורה מה לנבא, וצריכה להיות נבואה חריפה ביותר, נגד העושקים והבוזזים וכל החבר'ה ליצים האלה. ישעיהו מתחיל אחרת, והשאלה הזאת היא שאלה של התחלתו של ישעיהו מבחינת סדר הזמנים, היא שאלה שפולמוסים רבים נשתברו בה. אני אקרא ברשותכם, אקרא פסוקים ספורים, זה בסדר, איך אומרים, זה כמו זוכרים, יושבים פה אנשים שככה בגילאים שלי, זוכרים פרקי היום בתנ"ך פחות או יותר בשעה הזאת, היה ככה מהדרג לפני החדשות, ואז היה פרופורציות ברורות, מה חשוב יותר ומה חשוב פחות. אז הוא אומר, ישעיהו נענה לקריאת מרומים, הנני שלחני, ויאמר, שומע את הכל, לך ואמרת לעם הזה, שמעו שמוע ואל תבינו, וראו ואל תדעו, אשמן לב העם הזה. אתה יודע, היום זה מצטייר במונחים של קולוסטרול וגליצרידים וכל החבר'ה האלה. משהו לא טוב יקרה בלב שלכם. נוסח הכבדת הלב ההיא של פרעה, אבל זה עם ישראל, צאן קדושים. ועיניו השע, כאילו תטייח לו את העיניים, ככה לחסום את הראייה. אובדן הקשר עם המציאות. ונראה בעיניו ובאוזניו ישמע ולבבו יבין ושב ורפא לו. ואלה לא בדיוק דברים שמעודדים את הנער, אני מנחש, שמעוניין לתקן את העולם, ואומרים לו, השמן לב העם הזה. וכמו שאמרתי, הסוגיה הזאת היא סוגיה לא פשוטה,
בהיבטים שונים של פרשנות התנ"ך ומחשבת ישראל, יש לזה באמת דברים שלא נספיק, אפילו שקיבלתי היתר להעריך, אז לא נספיק לדון בהם, אבל הכיוון הכללי של נקרא לזה, אשתמש באיזה ביטוי לשוני, התרצנות, התירוצים לסוגיה הזאת, זה שאוקיי, יש מצב כזה של הכבדת הלב, כאילו הם יכבידו את ליבם, לא אתה, חס וחלילה, לא אתה תגיד להם להכביד את הלב, זה לא יעלה על הדעת, הם איכשהו יכבידו את הלב, אתה צריך לקחת על חשבון, ראה הוזהרת, כשמדובר פה באנשים שיש להם נטייה להכביד את ליבם, לעצום את האוזניים, לאטום את האוזניים, לעצום את העיניים, ולדבר חופשי מה שאתה רוצה, אף אחד לא שומע. אבל בכל זאת, הציווי הזה, לשון הציווי, היא עדיין, אני שוב חוזר אחורה לכיתה י' שלמדתי את זה פעם ראשונה, לא יכול להגיד לכם שאני חושב על זה כל יום, אבל אני חושב על זה. השיבוש המוח, ואל תבינו, זאת אמירה בניסוחה זה, עם כל ההתפתלויות, ואפשר מותר להתפתל בפרשנות, פרשנות זה תהליך מוליד התפתלויות. זה קשה, זה קשה לאותו, שוב, אותו נער שבא לתקן את העולם. ואז השאלה שמתבקשת היא שאלה הכי טבעית בעולם. ואומר, עד מתי אדוני? אני רוצה לתקן, אני מבין, יש איזשהו שלב שהכבדת הלב, הם אשמים, אני קצת אעזור להכביד את הלב, אבל מתי זה ייגמר? אז כאן הם מראים דברים פשוטים וברורים, עד אשר ינשעו, מלשון שואה. יערים מעין יושב ובתים מעין אדם, והאדמה תישאש ממש, שהארץ תחרב. וריחק השם את האדם, ורבה עזובה בקרב הארץ. כנגד כל התיאורים שלנו, אנחנו עכשיו בספר דברים של ארץ שבעת המינים, וארץ זבת חלב ודבש וכולי, רבה עזובה בקרב הארץ. אבל, כמו שדעת מקרא מציין, יש בו צד גם של נבואת נחמה. אין, עם הנצח בסופו של דבר. ועוד בעשירייה, ושבה ועלתה לו באר, כאלה וכעלון אשר בשלכת מצבת בעם זרע קודש מצבתה. בסוף קצת קשה, אבל הדימויים הם נשמת אפה של הנבואה, גם של השירה. באמצעות הנבואים, באמצעות הדימויים, הנביא יכול להביע את עצמו בצורה יותר מושכלת, ולנו אנחנו יכולים לפרש אותו גם בצורה יותר מושכלת. אז מה הוא מתאר כאן? הוא מתאר כאן, ועוד יישארו 10%. עשירייה זה 10% יישארו, לא נעים, לא נעים, זה... הארץ תישאל, זה חצי שעה. כמו שקורה בעולם הטבע, הדימויים פה בעולם הטבע, כמו שני עצים שמייצגים את הנוף הארץ ישראלי במיטבו, באזור הערים, שהיום חלק הצפוני של הארץ מצטרפים והולכים, בעוונותינו. האלה והאלון, כמו שהם בשלכת, ונשארת רק המצבה, דהיינו הדבר שניצר, דהיינו הגזע, אז משהו מהותי מאוד נשאר, משהו הזה הוא קדוש, הוא יישאר, אז משהו יישאר. והמשהו הזה, זה אמור להיות לנחם את עם ישראל אחרי כל התפילות שהוא עובר. מה זה שלכת? שלכת, רש"י מפרש, ברוח השלכת האירופאית, הוא ראה לנגד עיניו את הסתיו האירופאי, שהעלים נופלים אט, ומי שזוכר את השיר הזה, באביב אתה תשוב בחזרה. באביב זה הכל פורח וחדש, והכל שב לקדמותו, וכולם שמחים וששים. אני לא נוטה לקבל את הפירוש הזה, אני חושב שהפרשנות היותר נכונה, ואני מצטט פה את רבי עמוס חכם בדעת מקרא, הפרשנות היותר נכונה היא שלכת, זה דברים שהושלכו, זה הרבה יותר אגרסיבי, זה לא השלכת הטבעית שיש תמונות נפלאות של הדמומיות של השלכת ולצבעיה השונים, זה שובה את הלב ושובה את העין, לא, זה משהו יותר, משהו שמושלך באלימות, בכוח, וזה מצטער עם האווירה הכללית שמתוארת כאן. אני חושב שהפירוש הזה נכון, אגב, בין שני העצים הללו, אלה ארץ ישראלית היא בשלכת בוטנית, כמו השלכת בספרות העברית, שלכת הסתיו,
אבל האלון מצוי, הוא בכלל לא בשלכת, הוא ירוק עד. כך שזה ברור, די ברור, שוב, לא כרגע הזמן לשוחח על כך, אבל זה די ברור שלא מדובר פה על שלכת שאנחנו אוהבים לפעמים, עושה קצת עצוב על הלב, בסדר, אבל בסך הכל שלכת זה חלק ממחזור הטבע. כי לא, כאן מדובר על משהו שממש לא ממחזור הטבע, הוא מחזור ההיסטוריה. מכות שחוטפים והענפים מושלכים הצידה, ונשארת המצבה, כאמור, 10% מנפח או ממסת או מנפח העץ שעליו מדובר. וזאת התשובה של הנביא, ואני מוכרח לומר שישעיהו מקבל פה תשובה, תראה, תתכונן לקטסטרופה, תהיה פעם, יהיה איזשהו תיקון, אבל התיקון יכול לגבי הנטו, ולא לגבי הברוטו. וחלקים גדולים מעם ישראל, לא עלינו, ולא רוצה להמשיך. התחושה הכללית שמדובר כאן באיזה פעולת אויב, אבל אני רוצה בזהירות רבה, ברשותכם מכובדיי, להציע משהו קצת שונה, שאני קצת קשה לי לומר אותו, במיוחד לפני רבי ומורי שמואל, אל תתפוס אותי על הצעת הפירוש. ישעיהו דיבר קודם, סליחה, השם אמר ישעיהו, השמן לב העם הזה, יהיו אנשים שלא ישמעו. אולי כשאנחנו מדברים על ירידה באחוז של עם ישראל, שתישאר רק המצבת, שיהיה רק החלק המקודש, אותם 10%, אז אולי הכוונה לא רק לאובדן בגלל אויב ששובר, שמשליך את הענפים, אלא אולי מדובר גם על כאלה שהולכים לנו לאיבוד בגלל שנאטם ליבם, ואולי גם הנביא קצת אחראי לעניין הזה. אולי המנהיגות אחראית לעניין הזה. חלקים מהעם לפעמים הולכים לאיבוד, לאו דווקא בגלל פעולות תוקפניות, אלא לפעמים בגלל שפשוט הם הולכים לאיבוד. חבריי הטובים, אנחנו תכננו לחגוג לבני את היום החשוב הזה ולהעדיף לו את מה שמגיע לו ולא לחזור על כל השבחים שנאמרו ולא אקדים את כל השבחים שיאמרו. זה היה צריך לחול 4 ימים, שבוע אחרי המלחמה, משהו כזה אחרי פרוץ המלחמה, ואחר כך זה בוטל. כשאני תכננתי מה לומר אז לפני כמעט שנה, אז אמרתי בלבי, תראו, המצב החברתי בקרבנו הוא קטסטרופה מוחלטת. אני מדבר על אז, בבקשה, אז, לפני שנה. אני חי בתחושה כבדה מנשוא, עד רמה של כאב פיזי, שחלקים מאיתנו ככה מצנפנפים הצידה. וזה לא רק בגלל, זה חלק יורדים, דלוקיישן היום זה נקרא בלשון נקייה, וחלק מתכנסים לתוך בועות משלהם, וזה הולך לכיוון לא טוב. טוב, אחרי זה התבטל העסק, פרצה המלחמה, ואז פתאום, זהו, הניצחון יהיה ביחד, אנחנו ביחד ננצח. ועכשיו הגענו עוד פעם לטקס סוף כל סוף לכבוד בני, ואני מוכרח לומר, אנחנו בפורום של אנשים שבצורה כזו או אחרת משיקים לעולם החינוך, אנחנו לא יכולים להתעלם מכך שמה חשש כל אדם הגון בישראל לפני שנה, לפני המלחמה, אז היום החשש גדל פי 4. ולכן, כשאני מסתכל על הנבואה הזאת של ישעיהו, הנבואה הזאת היא לא נבואת נחמה שמשהו יישאר, כן, הצדיקים יישארו, זה לפעמים כל כך טוב לשמוע את זה, במיוחד שאנחנו צדיקים, אבל הנבואה של ישעיהו היא נבואה איומה ונוראה שמזהירה שעם ישראל חרף נצחיותו, עם הנצח, אנחנו אוהבים לכנות את עצמנו, אבל החשש הגדול שאנחנו נשאר בלי ציבורים
גדולים שלנו שאנחנו משאילים מעצמנו. ואני מאמין, בלי כמובן להיכנס לכל הקשר חברתי או פוליטי, בוודאי לא, אני מאמין שאנשי החינוך לעת הזאת נקראים לבוא ולהציג את הצד שמונע את ההשאלה הזאת, את הנשירה, את ההשלכה, בלשון המקרא, של ציבורים גדולים בישראל. לא טוב שישארו רק הצדיקים באחוז הקטן הזה, והשאר ילכו לנו לאיבוד, הלב נקרע. בני, אתה מקבל פרס. פרס הוא לכבוד העבר. כל חברה שיש לה מערכת זיכרון מתוקנת מבחינה חברתית, אז יודעת להעריך את גדוליה ואת חכמיה ואת האנשים הדגולים שבקרבה, ולכן הפרס מדבר על העבר. אבל הפרס הוא גם מכשיר לעתיד, מכשיר שנותן כוח, איזה כלי. זה פחות בולט. כלי לעשות דברים שנצרכים כצו השעה. איך בכוחך זה? צריך כל כך את האישיות שלך שמתוך עוצמה, אני אפשר לקרוא לזה עוצמה מפייסת, זה לא אוקסימורון. היכולת לגייס עוצמה ויחד עם זאת מפייס זה דבר פנטסטי, שנכון תבוא. לך עם זה והושעת את עם ישראל. תודה רבה נשיא המכללה, פרופסור רוברטסון. תודה על הליווי הנאמן והמתמיד. ואני רוצה, לפני שיאיר ייתן לנו את האות לקטע הבא, לשלב המסיים, אז אני רוצה לקרוא קטע סיום מדברים שאתם תקבלו אותם. החוברת הזאת, שביציאה תוכלו לקבל אותה. ובחתימת הדברים לכבוד בני כתוב, באישיותו ופועלו החינוכי, בנימין מודע לכל חלקי עם ישראל על גווניו, דתיים, חרדים וחילוניים, והצליח כחלוץ בתחום לשלב בלימודי המכללה קבוצות של חרדים וחרדיות המממשים לימודיהם לתואר אקדמי, והשכיל בכך להעניק משמעות למוטו מסורתי של מכללת תלפיות, אקדמיה, מקף קטן. אחרי שנשמע את האתנחתא המוזיקלית, מוזמן בני ומוזמנת דוקטור לילי רוסו, מנהלת אגף ההכשרה הבכיר במשרד החינוך והתרבות, ופרופסור אליאב שוחטמן, יושב ראש הוועדה שמעניקה את העיטור הזה. אז כשתגמור הם יבואו לכאן שלושתכם.
תודה רבה ליאיר. דוקטור רוסו, בבקשה. תצטלמו יחד. בבקשה. ערב טוב לכולם, אחרי דברי גדולים ודגולים, מזל שכתבתי, זה קצת יותר מכובדיי כולם, ובראשם מקבל אות החינוך למופת בישראל, מר בנימין והגון, ראש המכללה האקדמית לחינוך תלפיות. אני אספר לכם שלפני שבוע הייתי כאן בחלוקת תארים, והגעתי קצת קודם לשוחח, ואני יכולה להגיד לכם שכבר עשרות שנים מר בני והגון מחלק תארים, ובכל זאת הוא התרגש באותו הערב. הוא מתרגש כל פעם מחדש לסיים עוד מחזור של בוגרים. באותו הערב הגיעו סטודנטיות למשרד שלו, להוקיר לו תודה על כך שהוא ליווה אותם, והוא הם השתמשו בביטוי גלגל ההצלה בעת משבר. הגיעו גם אלינו, ישבנו בשורה הראשונה והוקירו ואמרו תודה. הגיעה סטודנטית מצטיינת שבאה להוקיר לבני תודה, והוא זכר את שמה ואת הסיפור שלה. ובמקביל הגיעו גם מרצים ומד"פים באותו הערב. את שמות כולם ואת סיפורם האישי ידע בני. זה האיש, נוחרי. לגמרי, נכון, סבא בני. זה האיש חינוכי בנפשו ובכל פעולותיו. אני אצטט קצת מדברי הרב זקס. מחנכים הם בנאיו הבלתי מוכרים של העתיד, ואם מנהיג רוצה להטביע חותם מתמשך, עליו ללכת בעקבות משה ולעשות מחנך. רעיון המנהיג כמורה, המפעיל השפעה ולא כוח, סמכות רוחנית ואינטלקטואלית ולא אמצעי כפייה. ומן התרומות הגדולות ביותר שהרימה היהדות לאופקים המוסריים של האנושות. בני, ניתן להגדיר את פועלך כבעל השפעה ובנאי של העתיד. הייתה לי הזכות להכירך לפני למעלה מעשור. כבר אז היית ראש מכללה, והדבר הראשון שאמרת לי, תקראי לי בני. כך אני עושה גם באירוע הזה. הבקשה הזאת מעידה על מי זה בני, על הצניעות, על היחס האישי, לכל מי שבא בשערי המכללה. בני הוא איש חינוך משחר נעוריו, כבר מעל 30 שנה. הוא מכהן כראש מכללת תלפיות, חינך דורות של נשות ואנשי חינוך, מורות וגננות למערכת החינוך הממלכתית-דתית וגם הממלכתית, כולל בחורים הלומדים במסגרות של מדרשות תורניות, ולאחרונה גם חרדים. בוגרי ההכשרה להוראה שלמדו בתלפיות תופסים מקום נכבד במערכת החינוך ברחבי הארץ ומשמשים בתפקידי הוראה, חינוך, הדרכה ופיקוח ומעצימים את החינוך. הם נושאים את דגל החמד ותורמים לאחדות העם, לערבות הדדית ולחיזוק הזיקה לארץ ישראל. את הערכים האלה הם קיבלו כאן. הזכירו גם קודמיי לא מעט
מבני, שהוא בעצם מהווה איזשהו מודל ערכי לערכים הללו. רבים מהם קשורים עד היום לבני ולמכללה, ואפילו הכתירו אותו כבוגרים מורה לחיים, שכן באישיותו וביחס הוא השפיע על חייהם ומהווה מודל לחיקוי. בני השכיל להוביל את המכללה להצלחות במהלך שנות פעילותו. אמנה רק חלק קטן מאוד מהם. הראשון שבהם, שילוב המכללה בעולם האקדמי וקבלת ההכרה במכללה כמוסד אקדמי לתואר ראשון בחינוך והוראה. בשנים האחרונות גם לתואר שני ולהרחבת התואר השני. זוהי הכרת המל"ג במוסד כעומד בדרישות ובסטנדרטים של המועצה להשכלה גבוהה. זה מהלך מורכב מאוד, ובני היה מבין האנשים שהעמידו את המכללה בשורה אחת עם המוסדות האקדמיים המוכרים של מדינת ישראל, שהכרת התואר האקדמי שלהם מאושרת גם ברחבי העולם. במקביל, במהלך שנות הקריירה שלו, הוא תמך בפיתוח של פדגוגיה חדשנית ששזורה בתוך ההכשרה, ביישומי מתווה מגוונים, כבר עבר כמה מתווים, מעבר להכשרה קלינית ועוד צעדים חדשניים לצד ההתמדה במסורת, בערכים. כמו גם התאמה ועדכון תוכניות ההכשרה למגמות ולפיתוחים החדשים במערכת החינוך. כך שבעצם תלפיות תמשוך סטודנטים רבים להכשרה להוראה על אף האתגר שנמצא במציאות שבה אנחנו חיים, שקשה למשוך אנשים למערכת החינוך. אבל פה בתלפיות מצליחים למשוך מורים ומורות גם להכשרה וגם לפיתוח המקצועי בתחומי חינוך שונים, ורואים את הסטודנט על כל מסלול הקריירה שלו. כמחנך למופת, לבני יש את היכולת של לייצר ולשמר מארג של קשרי גומלין. כך נוצר אקוסיסטם קהילתי של המכללה. זה לא סתם מכללה. ציינו פה שיש אווירה משפחתית. אני רואה את הרבה מכללות, בעצם את כל המכללות בארץ, ובכלל את המוסדות המכשירים. יש משהו במכללה הזו שהוא מעבר למכללה אקדמית, ומעבר לתחושה הזו של תחושת משפחתיות. יש תחושה של שליחות שהיא משפיעה על הסביבה בה היא נטועה. היא משפיעה גם על המכללות האמיתות להכשרת מורים, ואפילו אני יכולה לומר שיש השפעה על מכללות כלליות באזור, בגלל מערך יחסי הגומלין שהמכללה ובראשה באמת בני יודעים לייצר ולשמר. השימור של הקשרים הוא חשוב יותר אפילו מיצירת הקשר. אנחנו נמצאים בימים קשים, כבר כמעט שנה, בתקופת מלחמה שטרם הסתיימה. עדיין חיילינו לוחמים בכל גבולות המדינה, חטופינו בשבי, התושבים עקורים מבתיהם, טרם שבו לנחלתם. ולנו, לאנשי החינוך, יש תפקיד בכל מסגרות הגיל, תפקיד חיוני והכרחי בהבטחת קיומנו ומקומנו הבטוח בארץ. והיום ברור יותר מתמיד שתפקידם של המורים בעת הזו אינו רק התחום של הקניית ידע, אלא הם אמונים על בניית החוסן האישי והלאומי של תלמידיהם, על ההנהגה ערכית והובלה חינוכית. והרי חינוך הוא מודלינג. ראש המכללה, בנימין באגון, הוא אחד האנשים שיכולים להוות ולהיות מודלינג לכך שניתן לתרום ולהוביל להשגת היעדים שציינתי קודם, בשל אמונתו, ערכיו, האישיות שלו, האישיות המיוחדת שלו, אני חייבת להגיד, וניסיונו רב השנים בחינוך. ולצערנו, גם בשל היכרותו האישית את המחיר הכבד מנשוא שלשמו הוא ומשפחתו בנפול בנם נועם זיכרונו לברכה על הגנת המולדת. אין ראוי ממך בני לקבל את אות המחנך למופת בישראל, אפילו אני מתרגשת. גם מרגש. אני מברכת אותך בשמי,
בשם עמיתי, נמצאת פה גם גברת שרית כהן, עמיתה שלנו, בשם העמיתים שלך נשיאי המכללות ובשם כל שותפיי במנהל עובדי הוראה במשרד החינוך. אני מברכת אותך להמשך עשייה של עוד שנים רבות למען קידום החינוך, חיזוק הערבות ההדדית וחוסנם של עם ישראל ומדינת ישראל. תודה רבה לדוקטור גידי רוסו, פרופסור אליהו שוחטמן, אתה תעמוד באמצע. נקרא ערב בבית הנשיא, והיה לך חשוב לה להגיע לתל שכל פיות פונים אליו, וזוהי תלפיות. תודה רבה. יחד. חכו שנייה, כן, בבקשה. אות המחנך למופת בשנת תשפ"ד, על שם דוקטור אברהם זלטין עליו השלום, מוענק למר בנימין דרגון, על שהטביע את חותמו העמוק בכל שלב ושלב, ולמעלה מיובל שנות חינוך שמתוכם 48 שנים בהכשרת מורים בתפקידים מגוונים עד לראשות וניהול המכללה, והותיר תלמידים מלאי הערכה שראו בו מורה לחיים. על ליווי צמוד כמנהל המכללה שפעל לקידומה, לגידולה ולשדרוגה לסטטוס של מכללה אקדמית המוכרת על ידי המל"ג, המפתחת תוכניות למכביר כולל 4 חוגים לתואר שני. על פעולותיו לעידוד יוזמות הנצחה וזיכרון, כשהוא משלב בהן את יכולותיו הפדגוגיות וערכיותו האנושית. בכך השכיל להעניק משמעות למוטו של המוסד, הנושא על נס את דגל האקדמיה. חברי הוועדה של הבחירה, עבודתכם הנאמן, הרב פרופסור שלמה טולדנו, פרופסור לובה חלק, פרופסור אפרים חזן ודוקטור יעקב ברזני. היה משיב כנגד המברכים. של מי השעון? אחינו כל בית ישראל, הנתונים בצרה ובשביה, העומדים בין בים ובין ביבשה ובין מתחת ליבשה, המקום ירחם עליהם ויוציאם מצרה לרווחה ומאפלה לאורה ומשעבוד לגאולה, השתה בהגלה ובזמן קריב, ונאמר אמן. עומד אני כאן כמו לפני ימים נוראים, נרעש ונפחד מגודל המעמד והעול של מחנך למופת, של מה שהיה ומה שאני עכשיו צריך להוכיח שאכן אני אמשיך להיות ראוי לכך. ראשית, אבקש להודות לבורא עולם על שעשני מחנך והגיעני למעמד זה של בחירתי כמחנך למופת. בטוח אני שרבים מהעוסקים במלאכת החינוך אף הם ראויים לתואר זה, ולכן אוסיף להודות לשליחיו של הקדוש ברוך הוא שהמליצו עליי לקבלו בשנה זו. נשיא המכללה פרופסור ישראל רוזנסון, נשיאה הקודם של המכללה
פרופסור נחום רקובר, יושב ראש עמותת שוחרי תלפיות בעבר, מר אברהם פינקלשטיין, והיושב ראש הנוכחי, מר יעקב סולר. לוועדת הפרס, לדוקטור יעקב עדני, שהיה נשיא מכללת ליפשיץ, וראש החמ"ד לשעבר, והכרתיו גם כיועץ לשר החינוך, ולחברי הוועדה, ליושב הראש, לפרופסור שוחטמן, ולאורחי הכבוד שהגיעו לכבדני, כאן הרב קלמן בר, רב העיר נתניה ורב המכללה, דוקטור לילי רוסו, ראש האגף להכשרה והתפתחות מקצועית, סגנית ראש העיר גברת רותי קרן, פרופסור יחיאל פריש, ידידי בנשיאות שאנן, דוקטור ברקאי, ידידי כנשיא של ליפשיץ, הגברת שרית כהן, ועוד. זכיתי גם אני להכיר את דוקטור אברהם זלקין, זיכרונו לברכה, בעל החיוך הרחב, איזה חיוך, תמיד מחייך, שנעים היה לי לשוחח איתו על סוגיות שונות בחינוך, ולמדתי ממנו הרבה. שמתם לב ודאי שברכתי היא שעשני מחנך, ולא שעשני מורה. רבות הערכות הניתנות בכל שנה במערכת החינוך למורים המוערכים כמורי המאה, אך תואר המחנך עולה על כולנה. במפגשים שונים כשאני נשאל לעיסוקיי, אני משיב שאני עוסק בחינוך. מדוע תואר מחנך למופת מרגש אותי במיוחד? השורש חינוך מופיע לראשונה כשאברהם יוצא להציל את לוט מהשבי וירק את חניכיו. רש"י מציין כי זוהי לשון התחלת כניסת האדם או הכלי לאומנות שהוא עתיד להיות בה. תפקיד החינוך הוא לזהות את הפוטנציאל הטמון בתלמיד ולפתח אותו. הרב קוק זצ"ל מציין כי החינוך הוא ההוצאה מן הכוח אל הפועל, מן ההיעלם אל הגלוי. את הכוחות והכישרונות הנמצאים בלב הילד בטבעו, לחשוף את האני הטמון ביסוד אישיותו. לכן יש לדעתו לקרוא לטקס חנוכת הבית, חינוך הבית, חינוך למשהו עתיד להיות. מטרת החינוך היא להכשיר את האדם לצורתו המתוקנת, לעשותו טוב וישר, וכדברי הרב סולובייצ'יק, מחנך הוא שעל גביו הוטלה השליחות להשלים את מפעלו של הקדוש ברוך הוא. קשה להכיר את הילד, הוא לובש צורה ופושט אותה מבלי להרגיש, הוא יכול לעטות שמחה ומיד לאחר מכן עצב, הוא יכול להיות שקט ופתאום סוער. הילד אינו לוח חלק, יש בו את טביעת אצבעותיהם של הוריו, משפחתו, חבריו ושכונתו. הרבה דמעות אפשר היה לחסוך אילו הכירו המבוגרים את הילד. הרבה כישלונות אפשר היה למנוע, אך אנו חייבים להטמיע את המשפט שאין ילד רע, אלא יש ילד שרע לו. אנו צריכים לזכור כי האדם הוא המטרה והחינוך הוא הדרך. מי הוא אם כן אותו אדם הראוי לקחת על עצמו מלאכה אחראית כזו של חינוך? המשנה בפרקי אבות פרק ד' משנה י"ב מצטטת את דברי רבי אלעזר בן שמוע, יהי כבוד תלמידך חביב עליך כשלך.
כבוד האדם, ובמיוחד אם הוא תלמידך, הוא התנאי הראשון להיות מחנך. אהבת הילד היא המרכז בחינוך. רבים הם המורים הסוברים שהן להתחשב בדעת הילד מפאת גילו וניסיונו המועט בחיים. אנו נלמד להעריך את מאמציו והצלחותיו, גם החלקיים. מותר לילד לטעות ללא כעס המבוגרים, כי אם לא יטעה בימי ילדותו, לא ילמד להיאבק בימי בגרותו. כל מה שילד צריך הוא מבוגר שיאמין בו. המחנך הדגול יאנוש קורצ'אק טען כי הדואג לימים זורע חיטים, הדואג לשנים נוטע עצים, והדואג לדורות מחנך אנשים. תיקון העולם לדעתו משמעו תיקון החינוך. החינוך איננו אילוף. חינוך הוא חשיבה עצמאית וחיפוש האישי, מכיוון שאין אנו יודעים את פעולותיו של הנער בעתיד, הרי שכל הרגל טוב שנקנה לו היום יועיל לו בעתיד, כדברי שלמה המלך במשלי, חנוך לנער על פי דרכו, על פי בתחילת דרכו. תנאים נוספים להיות מחנך הם הסבלנות והסובלנות. חז"ל לימדונו כן מה הקפדן מלמד, ובוודאי אינו ראוי לחנך. עלינו לקבל כל אדם באשר הוא, ולכבדו ולהאמין, כי כשם שפרצופיהם שונים זה מזה, כך גם דעותיהן שונות זו מזה. עלינו לכבד גם את תלמידינו המתאהבים באישיותם, ולא להעריך רק את המושלמים. מחנך גדול יש לו השפעה משמעותית על חניכיו, כדברי רבי נחמן מברסלב בשירו שירת העשבים. דע לך שכל רואה ורואה יש לו ניגון מיוחד משלו. דע לך שלכל מחנך יש לו נגינה משלו. דע לך שכל עשב ועשב יש לו שירה מיוחדת משלו. דע לך שלכל תלמיד ותלמיד יש לו מנגינה המשפיעה עליו יותר מן האחרות. ומשירת העשבים נעשה ניגון של רועה, ומשירת המחנכים נקבל מנגינת תלמידים טובה יותר. לא אוכל לסיים מבלי להזכיר את בננו נועה מנחם השם ייקום דמו, שנפל על הגנת המולדת לפני 21 שנים, וברוחו נמצא איתנו גם ברגעים מרגשים אלו. פתחתי בתודות לבורא עולם, ואסיים בתודות לחברים, לתלמידיי בעבר, שמהם למדתי הרבה, כמו שנאמר מתלמידיי יותר מכולם. כולכם טרחתם לבוא ולכבדני בקבלת התואר הנכסף מחנך למופת. אסיים בתודות לצוות המארגן, להראל יצחקי מנכ"ל המכללה, הצוות המנהלי והמזכירות, למשפחתי, לילדיי ונכדיי, וראיתי כאן גם את ניניי, המתרגשים כאן איתי במעמד מכובד זה. ואחרונה חביבה, לאשתי היקרה חנה, חולקת איתי 55 שנות חינוך של שאלות ותהיות, שאני מביא הביתה 24/7, ומשמשת לי גם כאוזן קשבת להתלבטויותיי והחלטותיי, כך שלי ושלכם שלה. תודה רבה. נעילה
נהדרת עם דמות. ממש בורא עולם